מה קורה אנשים? כאן קובי, והיום אנחנו ממשיכים לשחק בדרגון בול לג'נדס. מוכנים? בואו נתחיל. אוקיי, אז לא סיפרתי לכם, אבל אני אתמול קיבלתי הפתעה מאוד מאוד משמחת, וזהו, תנחשו, סופר גוקטה חברים, סופר גוקטה, אתם לא תאמינו, אתם תכף תראו אותו. אתם מכירים אותם בתור שני שחקנים נפרדים, גוקו ומקיטה, שבעצם התמזגו, בעצם הריקוד הזה, המצחיק הזה, לא זוכר איך קוראים לו. והנה חברים יקרים, סופר גוקטה. סופר גוקטה. אז כמו שאתם רואים, קיבלתי 600 מהכוחות שלו, עוד 100 כוחות, ואז בעצם אני מקבל את הכוכב השלישי והוא הופך להיות הרבה יותר חזק. בואו תסתכלו. פאוור ליבל כרגע עומד על 153,902. האלף שלו, החיים, הוא עומד על 290,000. זאת אומרת שהוא מאוד מאוד חזק. בואו אני אראה לכם, בואו ניכנס ל-PVP ובואו תראו את התוצאות בעצמכם. עכשיו כמו שאתם רואים, את גוטן אתם כבר יודעים שקיבלתי, הגעתי איתו כבר לשלב 1500, שזה השלב הסופי. יש גם את גוקו שהוא מאוד מאוד חזק, הגעתי איתו לשלב 1168, וניקח גם את סופר גוקטה, שהוא הגיע לשלב 764. מוכנים? בואו נתחיל. אז כמו שאתם רואים, קיבלתי את אני עומד לשחק מול גוהן הילד, שהוא גם שלב 1500, סופר וג'יטו שהוא מאוד מאוד חזק, גם שלב 1500, אנדרואיד 17. טוב, יאללה, בואו נבחר את השחקנים ובואו נצא למלחמה. אוקיי, נבחר את בוטן, נבחר את סופר גוקטה ואת גוקו. מוכנים? קדימה. אז אנחנו נלחמים מול ברייס, וכמו שאתם יודעים, השחקן שלי קוראים קובי גוקו. אוקיי, בואו נחכה. אוקיי, גוטן נגד גוהן. שני אחים נלחמים בראש בראש, מי ינצח? כרגע נראה שגוהן נותן פה מכות מאוד מאוד מרשימות. בוא נבחור שחקן אחר, מהר מהר מהר. אוקיי, גוקו, הוא יראה לו מה סופר סייר יכול לעשות. טוב, אני רואה שהם שחקנים יותר מדי חזקים. אולי סופר גוקטה יציל את המצב? מצב לא נראה משהו. וגוקטה נפל. אני חוזר, גוקטה נפל. גוקו עומד ליפול גם כן. שחקנים היריבים שלנו מאוד מחזקים. וואו! קרה פה נס מאוד מאוד טוב. נס מדהים. הופה, אולי זה יתהפך, אולי יש סיכוי לנצח, והסיכוי הלך. אוהו, הוא אומר שהוא הולך לסיים את זה. גוטן אומר שהוא לא הולך יותר, זהו, לא מחזיק את עצמו.
אז זה לא יעזור לנו כאן. זהו. וברייס ניצח אותנו. לא נורא. לא כל הזמן מנצחים. אני יודע גם לקבל הפסדים והכל טוב, לא נורא. כמו שאתם רואים, אם אתם מפסידים, אז אתם מקבלים 13 נקודות פחות ב-PVP. בואו נעשה עוד משחק. אני אומר, בואו נעשה עוד משחק. כמו שאתם רואים, גוקטה שלי הוא כרגע על שלב 764. ברגע שהוא הגיע לשלב 500, 1500, הוא באמת יקרא לשחקנים את הצורה. אז כמו שאתם רואים עכשיו, קיבלנו שחקנים שהם 900. 921, סופר וג'יטו, גוקו 923, סופר סאייה, גוקו עם אולטרה אינסטיקט 900, בואו נשחק קדימה. גוקטה מתחיל. עכשיו אנחנו נלחמים נגד סנטון. אין לי מושג מי בוחר את השמות האלה, אבל אני לא מתווכח ולא אומר כלום. אמא, בואו נתחיל, אני מאוד מקווה שהמזל יהיה לצידי. אני חושב שגוקטה בעצם יוכל להביס את כולם לבד. אני לא ממש בטוח, אבל נראה. הופה, תראו את העמידה המרשימה שהוא עשה כרגע. וואו, תראו מה זה, שלוש מכות והוריד כמעט רבע מהחיים. הופה. גוקו מתקיף אותנו מאוד מאוד חזק. רוצה לעשות עליו את זה. הופה! שחרר עליו! יופי! עכשיו גוקו. גוקו נגד רדיץ. שני אחים נלחמים ראש בראש. ונראה לי שגוקו שלי ינצח. להתראות רדיץ, הנבל המרושע. הופה, גוקו גנקי דאמה נגדי. וואי וואי וואי. אבל אני עומד לנצח. והנה, גוקו הולך. בואו נראה עכשיו אם תהיה שלישייה מרשימה. הופה, שלישיית בקשור. הופה. להתראות גוקו. אוהו, עכשיו נשאר לנו יריב מאוד מאוד חזק. גוקו אולטרה אינסטיקט. בואו ניקח את גוטן, שיציל את המצב. בן של גוקו השני. שחרר עליו קמאה מאה. הופה! וזה היה קמאה מאה הסופי. גוטן ניצח, חברים, אני לא מאמין שניצחתי. ראיתם כמה חזק גוקטה יכול להיות? תארו לכם שאני אגיע איתו לשלב 1500, אני אעשה סרטון על זה ואתם תראו כמה הוא יהיה חזק. ובאמת, אם אתם רוצים לראות עוד סרטונים שלי, תעשו לייק, זה הזמן, תעשו עכשיו לייק, תירשמו לערוץ, תלחצו על הפעמון הקטן שנמצא מתחת לסרטון. אוקיי? עכשיו אנחנו... בואו נראה מה קיבלנו. איזה הפתעה מרשימה קיבלנו הפעם. הופה! קיבלנו 500,000 זני. אתם לא תאמינו, יאללה. בואו נלך לשדרג את גוקטה שלנו. קדימה. שחרר עליו את כל 500,000. איפה גוקטה? הנה הוא. עכשיו תראו כמה חזק הוא יכול להיות. נשים לו גם את הספיישל סקיל. ראיתם 1300, הרגע שדרגנו אותו. אוהו, כל הכסף הלך. ראיתם מה זה, כמה דברים קטנים והכסף הלך. בואו נלך לכאן. גם פה זה 20,000. וכמו שאתם רואים פה, כבר כמעט סיימתי לשדרג את גוקטה.
בפייטר נשאר לי 40%, עוד 60% לשדרג אותו. אז בואו נשדרג בינתיים את זה. תזכרו שחשוב לשדרג את החיים של גוקטה, כדי שבעצם תוכלו להגיע איתו לפוטנציאל המלא. אתם צריכים להגיע, יש בסך הכל 4 בעצם כאלו. נוביס, רגע, קורה פה, פייטר ואדפט ומאסטר. בקיצור, אתם צריכים להשלים את כל אלה עד 100% ואתם תקבלו את השחקן שלכם, הוא יהיה ממש ממש מושלם. אוקיי, אז בואו נראה אם אנחנו יכולים לשלוח אותו בינתיים לאימון, מה שנקרא. גוקטה שלנו כבר נמצא באימון. כשהוא יסיים הוא יגיע לשלב 788. בסדר. אוקיי. אז בואו נראה מה קורה באדוונג'ר. אוקיי, אני רואה שאין פה כלום, בואו נשים. אז כמו שאתם רואים, גם קיבלתי את קרירין. שכחתי להזכיר. את קרירין, קיבלתי אותו. אוקיי, אז בואו נשים את הצהוב. תכף אני אראה לכם את קרירין. איפה הוא? הנה הוא קרירין שלנו היקר, גימר אוף אופ. אתם לא מאמינים איזה חזק הוא באמת. והנה גם פריזה, ויש לנו פה גם את המלך פיקורו, האבא של פיקורו הרשע. בקיצור, אני אעשה סרטון אחר כך. אני לא יודע מתי, אבל יכול להיות שהיום, יכול להיות שמחר. אני אעשה סרטון ואני אציג לכם את כל השחקנים בעצם שקיבלתי. ואז בואו, קודם כל בואו נבחר שני שחקנים צהובים. נבחר את אנדרואיד 18. נבחר את וג'יטה. נראה לי ששניהם היו מסתדרים אם היו בתור אחים. שניהם אוהבים להילחם. בעצם שניהם מאוד מאוד חזקים. אז כמו שאתם רואים, אם אתם רוצים לקבל את איך קוראים לדבר הזה? אדוונג'ר, אם אתם רוצים לקבל בקלפים של האדוונג'ר את האדומים ואת הצהובים, אתם צריכים פשוט ללחוץ כאן. אתם רואים שכרגע יש פה אדומים, אתם פשוט בוחרים אדומים, שחקנים אדומים, כדי שבעצם תוכלו לקבל את השדרוגים שלהם. ניקח את גוקו וניקח את וג'יטה, גם הם יכולים להיות אחים לא רעים בכלל. אז כמו שאתם רואים, נגמר לי הכסף. אז תודה רבה שצפיתם. שוב פעם, אל תשכחו לעשות לייק, להירשם לערוץ ולחוץ על הפעמון הקטן שנמצא מתחת לסרטון. אוהב אתכם ויאללה ביי.